Yeah, I thought your day, Mashahu al New Mexico. לא, אף פעם לא הייתי שם. מזג אוויר פה, כאילו מזג אוויר בישראל. Oh, Yeah, wow, yes, nice. midbar, yes. Tam yavesh. Yeah, okay. Shalom, shalom lekulam. Shalom. Hello. Sarah, Shalom. Mashlomech, Sarah, princess. Oh my God. Hakol Mitsuyan, Mitsuyan. Ani Yeah, I know. אני הייתי עסוק מאוד, לא הייתה לי הזדמנות להצטרף. Oh, חבל, חבל Yeah. שלנו. Yeah. המוזיקה, עסוק עם המוזיקה שלך? Oh, מצוין. Yeah. אני Okay. זוכר. Yes. אני עסוק מאוד עם המוזיקה. בעצם אני צריך ללכת כדי לנגן בסקסופון היום, אחרי וואו, השיר שלנו, כן, יופי, סיפס. יופי, גיג, יופי. איך אומרים גיג בעברית? בשביל גיגים? כסף? שוק כסף. בשביל מה? כסף, לארי? בשביל כן, כסף? כן, אה, כן, יופי. כן, בטח. הרבה. הרבה, הרבה. יופי. אני, טוב. שלום. בואו נתחיל. אז נתחיל עם שיר שהיה בפסטיגל. מישהו יודע מה זה הפסטיגל? פסטיגל. Someone hear about it? לא זה בחגים, בתקופת החגים, in the period of the holiday, הם עושים להופעות לילדים. They do like a show for kids. לוקחים את כל הכוכבים הגדולים, all the famous people, ועושים הופעות עם שירים. והם עשו לפני כמה שנים את השיר הזה, תקשיבו, ואנחנו נדבר עליו. בסדר? כן. נשמע. מת מצלם את עצמי בפוזות, יש לך עותק מותק מותק תנסי, החיים שלי זה סלפי, אפילו במטבח יש מזכרת של השפי, אם אני בים אני עושה סלפי דוזה. אני לא יכול לשמוע את המילים כל כך טוב. Yeah, זה לא... Yeah, זה לא מספיק בקולרם. זה ראפ, זה ראפ. אני אנסה לעשות בצורה יותר איטית. אוקיי. בוא נראה אם זה יעבוד. קצת יותר. קצת יותר בקול רם, בבקשה. יותר ויותר בקול רם, כן. אוקיי. אני רוצה בקול רם, אני לא שומע שום דבר. מת מצלם את עצמי בפוזות, יש לך עותק מותק מותק תנסי, החיים שלי זה סלפי, אפילו במטבח יש מזכרת של השפי, אם אני בים אני עושה סלפי דוזה, ואם ביפן אני עושה סלפי קוזה, הייתי בפאפן נחמד עשיתי סלפי עוזה, הבנתי, לא מחמיא לי מהצד שהיא מוציאה שפתיים או קורצת בעיניים, זה עושה לי משהו שאי אפשר להסביר, אני עושה לה לייק, היא עושה לי פעמיים ושולחת לי סלפי, יד אחת למעלה עכשיו נולה ראי, מוציא את הלשון וזה מה זה אמיתי, איזה לב צ'יק צ'יק, בוא וחיוך כיפי, תודה רבה למאמי שלימדה אותי את הסלפי.
ודופקת קישקוש מוציאה את המצלמה ומעלה את זה לאינסטוש אפילו בבת מצווש מצטלמת כמו בובה רוקדת עם כולם ולצלם עושם הצטלמתי לי כמו ברבי והנוף יצא פצצה יש יותר ממאה לייקים כי זה בעלי הפצה בטיול שנתי קופץ יד אחת למעלה, עכשיו מול הראי מוציא את הלשון וזה מה זה אמיתי מצלם צ'יק צ'יק דופק חיוך כיפי לתודה רבה למאמי שלימדה אותי את הסלפי אולי תיתנו לי רגע שקט לא כזה פשוט להעלות את זה לרשת חייכת לפעמים יוצאת דוגמה תעזבי אותך מסלפי יש פה מסיבה פצצה אז יאללה יד אחת למעלה עכשיו מול הראי מוציא את הלשון וזה מה זה אמיתי עזבו אתכם מסלפי תפסיקו כבר ללחוץ ידיים באוויר וכולם עכשיו טוב, יפה. אהבת? אהבתי. תהילה, אפשר לומר מה שקורה? הם דברו כל כך לאט עד שלא הייתי יכול להבין את המשפט בכמה מקומות. עשיתי את זה לאט כי ביקשתם. אני יכולה לעשות עוד פעם אם אתם רוצים. אני אעשה במהירות רגילה. לא, זה רק אני, זה בסדר. אוקיי, אני אביא לכם אחרי זה. יש לי בעיות גם באנגלית בראפ. אני לא מבין את הראפ באנגלית. זה קשה. כן, זה קשה. אפשר לשלוח מילים לצ'אט? אני אשלח לכם את זה. מי שרוצה יכול לחפש את השיר, את המילים. כן. הבנתי, סלפי. כן. צריך לצלם ומסיבה פצצה מה שאני שמעתי מה היה המסר של השיר? מה אתם חושבים? אמא שלי דאגה אותי את הסלפי אני צריך ללמוד יותר עברית אתם חושבים שהמסר של השיר היה חיובי או שלילי? חיובי חיובי, אוקיי כן איזה פסטיבל את זה? רגע, יש פה מישהו שמדבר עם מישהו אחר? אני שומע את וינסנט מדבר עברית. הנה, עכשיו, בסדר. זה פסטיגל, אמרתי שזה זה הופעות שיש בתקופת החגים. בחנוכה בדרך כלל אני חושבת, או שיש גם בחגים, והרבה אנשים מפורסמים עושים הופעה, וזה לילדים כמובן, או בני נוער. איזה חוגים? חנוכה, חגים. חגים. It's the holiday time, they do a for kids shows. Or the stars. I think they have one in September and one in Hanukkah in December. Okay. If I טוב, תודה. זה מ-2014. אוקיי. So who think this is a positive, שזה חיובי, השיר הזה, על תופעת הסלפי?
תשלחי בבקשה מש, או, או, או לינק על שיר או מילים. אני חושבת שזה חיובי, מה זה, המסר בסוף השיר, שצריך לשתוק ברגע, ולעזוב את הסלפי, וקצת לחיות, אפילו ללכת למסיבה, כי ילדה מתה על עצמך, וזה טוב לצעירים, אבל גם חשוב לחיות. אני חושב שזה גם חיובי וגם שלילי, אבל אני, כשאני רואה את ה... אבל לא מה אתה חושב, מה אתה חושב שהשיר, אם השיר... גם השיר, וגם השיר, השיר זה המילים בשיר, אבל אני חושב שאתם מדברים משהו, משהו חיובי, וגם בשבילי זה שלילי, שלילי. כי הוא... השיר מדבר או נראה את הסיטואציה בחברה מודרנית עכשיו, וכולם אין לכולם ואין לכולם זמן לדבר עם האנשים, אין קומוניקציה. את שואלת על על מה אנחנו חושבים שכם אנחנו לא, אני עוד לא שואלת מה אתם חושבים. I don't think, I still don't say, asking what you think. I'm asking, אני שואל, I'm asking about this song. What this song was the message? לא, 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 לא. אני, את שואלת מה אנחנו חושבים שכם אומרים. לא אנחנו. כן. מה אתה חושב שהם, yeah, what you, מה אתה חושב שבשיר? שהשיר הוא חיובי על הסלפי או הוא שלילי? שלילי, בטח שלילי, כן. שלילי, שלילי. כן. אז כן, זה שלילי. הם בהתחלה באמת מדברים כל הזמן על הסלפי, אבל בסוף, כמו שלובה נראה לי אמרה, הם אומרים, תעזבו את הסלפי, תעזבו את זה, בוא נהיה במסיבה. כן. אוקיי. הם לא לועגים את הסלפי? הם לא לועגים על הסלפי, הם לא צוחקים על הסלפי, אבל הם אומרים בסוף, לא צריך, תהיה ברגע, be in the moment. אוקיי. בסופו של דבר, בואו אני אראה לכם פה. בסוף הם שים את ה... טלפון ליד על רצפה, והם קפוץ. כן, והם אומרים, רגע, תעזבי אותך מסלפי, יש פה מסיבה פצצה, אז יאללה יד אחת למעלה עכשיו מולה. אז הם אומרים בסוף, תעזבי אותך מסלפי, ועכשיו היד למעלה, אבל זה רק בשביל לרקוד. במה שלילי, נמאס סלפי שעכשיו יותר טוב לבלות במסיבה, במה שלילי. למה זה שלילי? זה בעצם אל תהיה עסוקה בתמונה, תהיה עסוקה במה שקורה פה. כן, כן. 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 טוב, מי רוצה לקרוא? אני לא רואה. אבל זה לא זה, זה לא המילים, זה לא המילים. אז סיימנו את השיר, זה רק היה פעילות פתיחה. אני יכול לצורך. אוקיי, פרפקט. רגע, אני אעשה, אני אוריד את התמונה הזאת כי לא רואים פה טוב. נעתיק אותה לפאוורפוינט. מה זה התופעה? מישהו יודע מה זה תופעה? פנומנון, פנומנון. תודה. טוב, אתה יכול לקרוא. תודה, אוקיי. תופעת הסלפי. מי קורא? לובה, את רוצה לקרוא? אוקיי.
אתה, חשבתי. הסלפי. בני נוער מצלמים כמות אדירה של סלפי. אוקיי, את יכולה לעצור רגע? נסביר מה זה אומר. שבני אדם... בני נוער? בני נוער, ויאנג פיפול. את רוצה שאני אתרגם? כן. Like young people take pictures, a lot of pictures, selfie pictures. Yeah. Perfect. כן, young people, בני נוער, זה טינג'ר, או שאני לגדת. כן, את יכולה להמשיך. Okay. יש אנשים שחושבים שזאת תופעה שלילית, שמזיקה לבני הנוער, ומראה על מצב בעייתי. בעייתי, כן. על מצב בעייתי. אז בוא נסביר את זה. So, there's people that think that this is a bad thing that hurts negative negative for money. Like that's negative, yeah. And that hurts young people. And they show but like problematic situation. Yeah, perfect. I would okay. Like Mara, like it's to show, but Mara, it's to show, exactly. They demonstrate the problem of the situation. That's... Oh, demonstrate, Mara, yeah. Thank you. Now, who want to read? אתם. Hatim, אתה רוצה לקרוא עכשיו? Yeah. אין בעיה. מי, אני? כן. אוקיי, אין בעיה. אוקיי, אנשים אחרים חושבים שאין בצולמי הסלפי שום בעיה. Other people think that this taking photos of selfies or taking selfie photos, there is no problem in it. להפך, הם יכולים לתרום לבני הנוער. On the contrary, it could benefit, I would say, benefit the teenagers. Mm-hmm. It could benefit teenagers, yeah. מה אתם חושבים? ומה אתם חושבים? אז מה אתם חושבים? תסתכלו את ההבדל בין גיל 7 עד 18 לגיל 55. אני חושב שזה כמו כל דבר, זה יכול להיות, אם עושים משהו ככה באיזון, אז זה טוב, אם בקיצוניות זה לא טוב, אז הם לוקחים המון סלפיז, אולי זה לא בריא, אבל אם אתה רק סתם לוקח אחד, שתיים, שלושה בלילה, אם אתה מבלה או באירוע, אז זה בסדר. אני חושב שזה אולי אופנה. אופנה לעשות סלפי בכל מקום בעולם. ואחר כך להראות לחברים איפה חייתי, מה ראיתי, זה חייבי. אני חושב שזה חייבי, למה לא? זה לשתף, אתה אומר. זה שיתוף וזה חיובי. וזה טוב שהם ריכוזים יותר בעצמם, אבל זה קצת שלילי שהם ריכוזים כל כך הרבה בעצמם. בעצמם, כן. בעצמם, כי אנחנו גדלנו, זה חברים שמצלמים לילדים, אפילו לא היו לנו הזדמנויות לסלפי, וקצת חסר לי תמונות. מתקופת האלה מחרים שלי מעצמי, אבל אנחנו לא חושבים כל כך בעצמם, אנחנו חושבים על מה שאנחנו רוצים להשיג ולעשות, ועכשיו זה צעירים, אני חושבת שהם כל כך מרוכזים מאיך הם נראים. אני חושבת שזה לא כל כך חשוב.
מה אתם חושבים? אני רואה פה את כולם חושבים. אני בטוחה שלכולם, לכולם יש מה להגיד בנושא. אוקיי. למשל, תסתכלו על ההשוואה בין בני נוער ובין האנשים מבוגרים, כן? מה אתם בגילהם חושבים? כמה סלפים אתם באמת לוקחים בעצמם? אתם יודעים? מה זה? סלפי? אתם עושים סלפי? אולי הצעירים לוקחים הרבה סלפי כדי להשוויץ איפה היו, איפה עשו. מה אכלו? כל דבר. אכלו קודם כל. ממה שאני יכול לראות, אני חושב שכשחשיר על הצעירים, אז זה יותר חשוב מה הצעירים חושבים, ולא כל כך על מה המבוגרים חושבים. אז אם מה שאמרו הגיל 7 עד 18 חושבים, אני חושב שזה הדבר הכי חשוב. אבל זה לא חושבים, זה כמה מצטלמים. באיזה גיל מצטלמים יותר? מצטלמים יותר. אני חושבת שבסטיגמה... כן, זה לא מה שהם חושבים. מורים וצעירים? הם מצטלמים יותר. This is the amount, זה הכמות שלנו. הבנתי. אוקיי, בסדר, בסדר. יש בחברה שלנו סטיגמה של גיל. למשל, נשים מבוגרים לא כל כך אוהבים, נראים... אוקיי, לראות את עצמם, גם בברר וגם בתמונות. זה מעניין. כולם יפות, כן? אבל אין בחברה שלנו יופי של אנשים מבוגרים, כן? כל פרסומים, כל פרטים, וזה כמו, אומרים, אנחנו, like we praise the youth, right? אנחנו מעללים, מעללים את הנאורים. Praise is להלל. ואנחנו לא מעריכים את הגיל ואת איך אנשים מבוגרים נראים, כן? כן. ובגלל זה אנשים מבוגרים לא רוצים לעשות את הגיל. הם לא תוכלים. זה מעניין. הם יוצאים. איזה גיל. אולי אני... את צודקת מאוד. אז אתם חושבים... אז אני חשבתי האמת שזה בגלל הדור. The generation. The generation, הדור. כן, זה תלוי בדור. אין בעיה עם דור, אנחנו יכולים לעשות סרפן. כן, אבל זה לא... אבל... אין את התרבות. זה מעניין, כאילו גם לי אין את התרבות של לעשות סלפי כמו שלאחיינית שלי, my niece, יש לה את התרבות של לעשות סלפי, בשבילה זה משהו שהיא נולדה איתו. אבל... זה תלוי בבני אדם. אבל אני חושב... רגע. תן לו לסיים רק. מי דיבר עכשיו? דיברתי. כן, אתה יכול להמשיך. דיברתי על נכדות שלי. למשל נכדות, יש לו שתי נכדות. יש לי שתי נכדות. נכדות. בת עשר, נכדות. בת עשר ובת 16. הם לא אוהבים לעשות סלפי. באמת? מעניין. כן, כמו למשל אבטר בוואטסאפ או בטלגרם וכו', הם יורדים תמונות מאינטרנט, והם לא אוהבים, הם לא אוהבים לעשות סלפי. זהו. זה תלוי. אז למה הם לא אוהבים? אני חושב. אתה אומר שזה תלוי. מעניין.
ומה עושים עם כל התמונות? שמים על פייסבוק, מתחברים עם החברה? באינסטגרם. כן, באינסטגרם. באינסטגרם. עכשיו אינסטגרם זה מאוד פופולרי, כן. זה נעלם בכלל. זה משפיע על כמות של דיכאון בבני נוער. בגלל שלא כל ילדה או ילד יפים, ולכל ילד יש בן נוער. בשבילי, בשבילי אני חושב, או, go ahead. וכשאן עוד בנוער רואים את זה, הם מרגישים כמו... אנחנו נעשה כזה דבר, אנחנו נראה עוד משהו שאני רוצה לראות, ואז נתחלק לחדרים, בגלל שלכולם יש הרבה מה להגיד, I can see. אוקיי, מי רוצה לקרוא? אני יכול. יאללה. סלפי, אנשים מצלמים את, סליחה, אני יכול לשמוע את עצמי, סלפי, אנשים מצלמים את עצמם דרך מצלמים, מצלמת, it's like מצלמת הנייד, so it's סמיכות, מצלמת הנייד, כן, מצלמה של נייד, the telephone, כן. Portable camera. מצלמת חנייד שלהם. Okay, so selfie equals when people take a picture of themselves by way of their cell phone. שמשך או לא? תמשיך עוד גם את זה. Okay, בסדר. און? אני לא יודע מה זה. אין, אוקיי, הבנתי עכשיו. אין עדיין, אין עדיין מילים. רגע, תתנו לו לקרוא, אוקיי? גייס, כן, ככה. אין עדיין מילה. אוקיי, אין עדיין מילה בעברית לסלפי? כן. Oh, there still isn't a word in Hebrew for selfie. Exactly. Who want to continue? מי רוצה להמשיך? תודה. כן, סרה. סרה, עכשיו. Oh, sorry, Alex, you can go. לא, אין בעיה, סרה. אוקיי. הוא יכול לקרוא אחרי זה, אל תדאגי. האם ידעתם שבנת... בשנת. מה זה אומר? בשנת. בשנת. אלפיים שלוש עשרה המילה סלפי הייתה המילה הכי פופולרית. So, do you know that in the years 2013 the selfie word was the word most popular? Yeah, the most popular word. Very good. יש לי המלצה לאקדמיה לשון עברית. סלפי, המילה עצמייה. מה את חושבת? עצמייה? תשלחי לאקדמיה לעברית. כן. את יודעת מה זה אקדמיה לעברית? כן. אוי, יפה מאוד. זה כמו אקדמיה צרפתית. Hebrew Scholar? Hebrew Academy. כן, זה, הם אחראים על האקדמיה, אקדמיה ללשון, לא אקדמיה עברית, סורי, אקדמיה ללשון. ללשון. ואנשים שולחים להם רעיונות והם לפעמים לוקחים אותם. They sometime take it. ואפשר לשלוח להם שאלות, וכן, אני אוהבת אותם. יש להם בפייס. בתקופה קורונה הם היו כמו תחרות, או כשציבור שלחו מילה לקורונה. כן, כן, יש להם הרבה דברים, יש להם גם בפייסבוק, ויש להם גם באתר. האמת שהמרצה שלי, המרצה שלי באוניברסיטה הייתה, עבדה שם. וואו. כן.
הם אני עוקב אחריהם באינסטור, זה מאוד מעניין, כל המילים החדשות. הם מעניינים. נגיד זה קשה, אבל מעניין. אוקיי, אלכס, אתה יכול להמשיך פה. כן, סלפי אנד סלפיש. יש אנשים האומרים שיש קשר בין המילה סלפי וסלפיש, סלפיש. מה אתם חושבים? אוקיי, אז אנחנו נשאיר את זה, אנחנו עוד לא נדבר, אני רוצה לחלק אתכם. אוקיי, וגם נדבר על זה. מי רוצה לקרוא עכשיו? Who wants to read? Larry wants to read. Larry, קדימה. אוקיי. סליחה, אני לא רואה את כולכם, אז כשאתם מרימים יד אני לא רואה. כן, אתה יכול להמשיך. אוקיי. אתם אוהבים לצלם את עצמכם אוקיי? באילו מצבים. מצבים. מה זה אומר מצבים? Someone else? Situations in possible situations. Which situations? באילו מצבים אתם מצלמים את עצמכם. So in which situations do you take photographs of yourselves? האם אתם מעלים את התמונה, yeah, אני לא, okay. So אתם מעלים את התמונה לרשת לרשת חברתית. אוקיי, לרשת חברתית, או שולחים אותה למשפחה או חברים. אוקיי, so do you take pictures to... So, מעלים, it's like to upload. Upload, okay. Do you upload pictures to the network, to your friend's network, or social. To... Social network. Oh, okay. So, le reshet chavretit. Okay, so do you upload pictures to, do you upload the picture to social network, or to send to this, send it to your family or friends? Yeah, perfect. Okay. Wow. Okay, I send both picture in the chat, but that you have it, but אני ממליצה לכם להוריד את התמונה, כי ברגע שנעבור חדרים אתם לא תראו את זה, אני חושבת. אז ועכשיו אני אחלק לחדרים ואתם יכולים לדבר על זה. You can discuss. רגע. תנו, enjoy. פול?
אני חושב שזה טיפשי קצת. אני פה, אני פה עם, עם האוכל שלי, אני פה עם הכלב שלי, אני פה עם, עם זה ועם זה. אני חושבת שהאמת למי אכפת? מעוניין רק להורים שלנו וחברים קרבים. את יודעת, אני לא, אני לא בפייסבוק, אני לא באינסטגרם או טוויטר, או, חברים שלי, יש לי מספרי טלפון של חברים שלי, אם אני רוצה לדבר איתם, אני אקשר. אני משתתפת בווטסאפ, קצת בטלגרם ובאינסטגרם, אבל אני משתפת סלפי שלי רק לחברים קרובים וחברים שלי. אני לא רוצה שכל החברים שלי יודעים אולי כל שאני עושה כל הזמן. זה לא. לא בשבילי, אני יודע שאני קצת מיושן. אז אתה אף פעם לא שולח? לא שולח מה? תמונה. לפעמים יש, במיוחד בוואטסאפ, אבל לא, אני לא בפייסבוק, אני לא ב... ואתם, אבל אתם מצטלמים לבד? או עם מישהו כשאתם מצטלמים? אני אף פעם לא עושה סלפי. אני חושבת שסלפי זה לנערים, זה הוכחה שבאמת חיים שם. כי עכשיו כל כך קל להוריד משהו מרשת, שיש הרבה תמונות יפות, ואיך יודעים שזה באמת תמונה של האחר שלכם. אז יש... להתגאות. כן, נרשום בצ'אט. אז איך אומרים? יותר נכון להתרברב. להתרברב. איך אומרים humblebrag? איך? את מכירה את humblebrag, כשאנחנו... מתרברבים, אבל זה כמו צנוע. יש לנו מתכוונים, אבל באמת מתרברים. כן, אבל... יש באמת? שיש מונח שנקרא כזה משחק אותה צנוע. זה מה שאני, זה מה שאני לא עושה. מושגים שונים. שלום. אהלן. לא, תמשיך. כן, בדיוק קראתי את השאלה מספר אחד. סלפי, הקשר בין המילה סלפי וסלפש, ומה אנחנו חושבים. ואמרתי ש... כן, כמובן יש את הקשר הלשוני, הלינגוויסטיק. כן. כן, של המילה סלף. מה זה לשוני? לינגוויסטיק. אוקיי. לינגוויסטיק. אבל חוץ מזה, אין קשר כשניהם.
אני מניח שהם שניהם מושגים שונים. מושג is like a concept or something. Mm-hmm. Mm-hmm. אני חושבת שכש סלפי okay first came out, so Rishon first appeared, so שרק הופיע. שרק הופיע. שרק הופיע. שרק הופיע. זה קצת משוגע, וכל אחד עושה את זה, אבל עכשיו אני חושבת שזה פחות, ואני חושבת שזה אפשר להיות ביטחון עצמי. שזה מביא ביטחון עצמי? כן, כן. אבל זה אפשר להיות יותר selfish אם אנשים עושים את זה כל הזמן. והם לא חושבים של בן אדם אחר. בזולת אחר, אם הם לא חושבים על הזולת, או חושבים על אחרים. כן. שמעתי. שלום. אז מה היו המחשבות שלכם בנושא? What your thoughts? היו לנו כל מיני נושאים וכל מיני מחשבות. אתם מצטלמות? אתם עושות סלפי? לא. אני יכולה להצטלם עם החברים, כמו שאני עושה. אבל סלפי חברים? כאילו לקחת את הטלפון ולא... זה אף פעם לא יוצא טוב. בדרך כלל, לא. זה יוצא גרוע. החבר של בן שלי, יש לו ידיים, הוא גבוה. יש לו ידיים גבוה. והוא תמיד מצלם אותנו. הוא עושה את זה כמו סלפי, זה נכון. אני כל הזמן צוחקת ואומרת, אתה לא צריך את המקל. כן, הוא לא צריך את המקל סלפי. ואתם חושבות שיש קשר בין המילה סלפי לסלפיש? כן, אבל אני מאוד אהבתי את המילה של לובה, עצמיה. עצמיה. זה באמת מה שצריך להיכנס ללשון. כן, עצמיה. עצמיה. אולי כולנו נשלח בקשה לאקדמיה. אני אכתום. זה לא מראה שלי, זה שלובה. תני לה את הקרדיט. הקרדיט. תגיד להם שהיברו האב. כן. חבר'ה, אני צריכה עוד מעט להתחיל לעבוד, אז סלפי סלפי, אבל לא משנה. אני אמרתי שבני נוער יש להם מזל ש... לא צריכים לשלם בעד תמונה. כן, זה נכון. על כל תמונה שהיה קודם, נכון? כן, היית צריך לחשוב. היית צריך לחשוב. את מתארת, אבל האמת שכל איזה influences הזה, הם מקבלים הרבה כסף, כן? השפעות. המשפיעים, כל המשפיעים. כן, כן, כן. כן, המשפיעים... על הסלפי שלהם, הם מקבלים הרבה כסף. אני לא יודעת אם דוריס מכירה, יש באינסטגרם, אז יש אנשים שהם קוראים לזה אנשים משפיעים. אינפלואנסרס. כן, בדיוק. Yeah, yeah. משפיענים, סליחה, המילה זה משפיענים. זה גם מילה חדשה. כן. זה מילה חדשה, משפיענים. אבל יותר קל לתרגם את זה, זה אומר בדיוק את הדבר, אינפלואנס. משפיענים? משפיענים.
רגע, אני ארשום. משפיענים. כן, מישהו שמשפיע. משפיענים. כן. אולי, אולי גם... אולי גם אני, גם אני רציתי, רציתי לגור בקיבוץ. טוב, אז הייתי בחלק מהשיחות והיה מעניין. אז גם אם אנחנו לא מצטלמים ולא עושים סלפי, לכולנו יש הרבה מה להגיד בנושא, אז זה מעניין. מה את חושבת? מה אני חושבת? אני אגיד באופן כללי שאני עושה דברים, במיוחד שאני מטיילת או משהו כזה. מצד אחד, אני לא אוהבת להיות עם הטלפון ולצלם, שאני הייתי בדרום אמריקה. מצד שני, או עם חברים, או עם הבן זוג שלי, מצד שני, זה כיף שיש תמונות אחרי זה. אז... זיכרונות. הכי כיף. זיכרון. כן, כיף שיש מישהו אחר שמצלם. זה הכי כיף. במקסיקו, כשרק הגעתי למקסיקו, גנבו לי את הטלפון, והייתי עם טלפון מאוד מאוד דפוק, והמצלמה לא הייתה טובה, ולכן לא צילמתי כמעט. אז זה היה כיף, כי הייתי מאוד בחוויה, וזה היה... אבל אין לי הרבה תמונות. יש לי תמונות שאנשים אחרים צילמו. איך גנבו לך את הטלפון? זה היה מאוד קל. לא יודעת איך זה קרה, אבל זה פשוט קרה. זה מקסיקו. הייתי בדרך לשדה תעופה, ואיפשהו בין זה שקניתי את הכרטיס לאוטובוס, לשדה תעופה, לקניתי מים, הטלפון נעלם. מישהו לקח את זה. כן, זה מקסיקו, מקסיקו. זאת חייתה, במקסיקה הרבה גנבים? כן, כן. בדרום אמריקה אתה צריך... אתה לא יכול להשאיר את התיק שלך סתם על השולחן, לשבת בבית קפה והתיק או ה... לא, זה לא. זה לא קורה. זאת אני... שים לב. כן, כן, כן. טוב, יש איזשהו שאלות לפני שאנחנו מסיימים? תחילה, תשלח הכי אחר כך שיר. בסדר. מאוד יפה, מאוד יפה. אפשר לומר, אני ורינה אמרנו, דברנו על איך בדור שלנו, או דור שלי, זה חי יותר קשה לצלם, כי דוגמה חי לנו אינסטנט קאמרס, זאת אומרת שאם אתה סלם, זה כסף. כל פעם שאתה סלם, זה כסף. וזה כמו שעכשיו לא אכפת לצעירים, בגלל שאתה יכול לצלם, ואז זה בסדר, דיליט, צלם, צלם, אתה לא צריך לשלם לכולם. כמו שדוריס אמרה, נכון? כן. כן, גם דוריס אמרה שהיה צריך לשלם על זה, והיום זה... כל חינם. טוב, עוד יש שאלה לפני שאנחנו נסיים ונגיד שלום? תודה רבה, שבוע טוב. תודה רבה, שבוע טוב. טוב, להתראות. זה כיף. תודה. תודה, תודה. תודה רבה. ביי ביי, בשמחה.